הצטרפו אליי לסיור במייק. אז הגעתי היום למייק, מרכז החדשנות והטכנולוגיה שלא תמצאו בכל הארץ, חוץ ממעלה אדומים. אז הגענו למרכז הראשון, מייקינג. יש פה רובוטים מטורפים שאף פעם לא ראיתי. תראו איזה מגניב. רגע, שנייה. תעצור. וידעתם שבאותו מרכז אפשר לייצר כל דבר שתרצו עם מדפסת תלת ממד? די, נו. תגידו שזה לא מגניב. בקיצור, מה אתה אומר שצריך לעשות? אני ממש בדילמה. אין, אתה היחיד שמבין אותי. הייתם מאמינים שיש כאן אפילו מכונת חיתוך בלייזר? בואו תראו. מטורף. וואי, זה כזה חמוד. אתם מדפיסים פה גם מלוחיות רישוי? אחרי זה המשכנו למרכז הסייבר, שהוא פשוט ענק ברמות, עם מחשבים פסיכיים. אז הגענו למייק סייבר. מגניב. זה המקום שבו מלמדים סייבר, תכנות, תקיפה, הגנה וכל מה שתרצו ותוכלו בכלל לחשוב עליו. זה מייק סייבר. אז כאן מתחבאים כל הסודות של מעלה אדומים. מתאים לי איזה קפה, אתה יכול שנייה לפרוץ יום קרר? משם המשכנו למרכז הבא. יכולים כבר לנחש מהו? יאללה, בואו. אז הגענו עכשיו למייקספייס, מצפה הכוכבים העצום הזה. ידעתם שיש רק 5 כאלה בכל הארץ? בואו נראה. זה VR שם? אפשר ללכת לנסות? מגניב! אחת האפשרויות להתגונן במאדים מפני הקרינה הקוסמית. זה כזה ברור, כאילו שזאת התשובה. אה, לא. וואו, איזה טלסקופ מגניב. איזה מטורף זה. בקיצור, אין ספק שזה המרכז הכי שווה שהייתי בו, וכמובן מומלץ מאוד להגיע. כבר ביקרתם במייק? ספרו לנו בתגובות.